פרשת השבוע, בברכה ליהודה, יש לנו, חוץ מברכת השלטון, יש ברכת היין. צריך להגיד על זה דברים חשובים. כתוב שם, אוסרי לגפן עירו, לסורקה בני אתונו, כיבס ביין לבושו, בדם ענבים סוטו, חכלילי עיניים מיין ולבן שיניים מחלב. יש שם חמישה סופרלטיבים על יין אדום, ואחד על יין לבן, לבן שיניים מחלב, הרב מרגליות כותב שזה יין לבן. כמובן שהברכה שיעקב מברך, רש"י כותב שנתנבא על ארצו של יהודה שתהיה מושכת יין כמים. צריך להוסיף משהו על דברי רש"י. רש"י כידוע היה יינן מדופלם, אחד מהגדולים. אבל רש"י לא זכה להיות פה בארץ ישראל. אבל חשוב להגיד שהיין שיעקב אבינו מגיש ליצחק, זה בגלל שיעקב אבינו נולד בחברון. הוא נולד בחברון, הוא נולד לתוך הכרמים. זה הנוף שהוא רואה. כשאני הגעתי למערת המכפלה שבוע אחרי מלחמת ששת הימים, מה ראיתי בדרך? כל הדרך בתור ילד שגדל על שפת הים, עם השכלה ים תיכונית, מה שנקרא, פתאום אתה רואה כל הדרך מירושלים, 35 קילומטר, רק טרסות עם גפנים. זה היה הלם תרבותי. ופתאום אתה מבין, זה ראיתי פעם בצרפת, שראיתי, אתה נוסע קילומטרים, זה הייתה הדרך, רק גפנים. זה בעצם יעקב אבינו נולד לתוך זה, וזה מה שהוא מגיש לאבא שלו. ויה ולא יין וישת. אז זאת אומרת, יעקב אבינו לא רק מברך מתוך רוח הקודש, יעקב, בוודאי, אבל יעקב אבינו רואה את הדברים, רוח הקודש מול עיניו, והוא נולד לתוך היין הזה. ובאמת חברון התברכה בהרבה מאוד יין אדום, שהוא באמת, בתור אחד שעושה, מגדל את היין, מגדל את הענבים ועושה את היין, היין מגיע לרמה כל כך גבוהה שאנחנו עושים היום ניסיונות איך לגדל את היין. עושים רוגליות, מנסים לראות מה זה בדיוק רוגלית, זה לא מובן. מנסים לעשות יין לבית המקדש, גם בתערה על פי הכללים. זה עוד מורכב, עוד חזון למועד, אבל אנחנו כבר בצרנו השנה פעם ראשונה יין מרוגליות. זהו.